שיכון חושים ואכזבה על איך שהיא נתנה הכל והוא ניסה שלא ליפול ואיך שהוא בסוף הכל חוזר להתחלה היא מנסה להתקרב ולהרגיש דקה את הפעימות בלב שמזייפות ההרגשה והוא אומר לה בי תרפי רגע תנשמי לא בנוי לזוגיות ואהבה וחגג הוא השוב ממשיך להתגבר והדקירה הזאת בלב אולי היא משהו אחר והיא חושבת על עצמה ואיך קרה שכבר הצלחת בלב מדבר והיא עצמה שבורה והוא שם מאושר